סיגריה אלקטרונית, זה המתן שלה, שאתם רואים. מה זה סיגריה אלקטרונית? סיגריה אלקטרונית זה סיגריה כמו סיגריה רגילה, פשוט כמו שאתם רואים, שיש לה את הפילטר, יש את האוטומייזר, ויש לה את הבטריה. עכשיו איך זה עובד? הבטריה מפעילה סוג של כוח לאוטומייזר, והאוטומייזר לוקח תמיסה מהפילטר, וכתוצאה מכך יוצא עשן כמו שהוא עדים. זה מנורת לד ששואפים, היא נדלקת, ראיתם? עכשיו זה שאתם שואפים והמורה מהבבת, זה אומר שנגמר לה סוללה, פשוט צריכים להטעין אותה. אז פשוט מטעינים אותה, מחברים אותה לכאן, אתם רואים ככה, מחברים אותה, רואים, מחברים לכבל והמנורה נדלקת. כשהמנורה נכבדת זה אומר שהסוללה כבר טעונה במלואה. רואים? רואים? עכשיו, איך מרכיבים את זה? פשוט לוקחים את זה, אוטומייזר, מבריגים, אתם רואים? מבריגים אותו. כשמבריגים יוצא לנו משהו כזה. עכשיו לוקחים את הפילטר, רואים בפילטר יש תמיסה בתוך, וזה לא מזיק, ללא ניקוטין, ללא חומרים מסרטנים. עכשיו לוקחים את זה, פשוט חברים, רואים? סיגריה אלקטרונית. לא. סיגריה. זה המתן. מנעשן. נכון, יוצא די הרבה עשן. זה בטעם מלברו. יש לי גם בטעם תפוח. יש המון סוגים של טעמים לזה. שהפילטר נגמר, פשוט צריך לזרוק את הפילטר ולהכניס פילטר חדש. ככה הסיגריה תפעל יותר מהר והתמיסה תעבוד יותר טוב. וזהו. אתם רוצים לראות שוב?